אז שלום, ערב טוב למי שאיתי בשעת ערב זו, וגם למי שצופה אחר כך בהקלטה. אני שמחה שאתם פה. חשבתי ככה שבאמת לעשות איזשהו מפגש פה בזום יאפשר רגע לשמוע קצת יותר פרטים, קצת להרגיש ולראות את הפרצוף שמאחורי המזמינה, וגם ככה הזדמנות לשאול שאלות. אז אני אגיד ככה בכמה מילים עליי ומה הביא אותי לפתוח את הקבוצה הזאת. אז שמי מעיין אורה גרבר, אני פסיכותרפיסטית, מטפלת פרטנית, זוגית, מינית, וקרוב משפחתית, מנחת קבוצות, מחנכת למיניות בריאה, ובתקופה האחרונה גם אימא יחידנית לילדונת בת 2.5 שנתיים, וגם ככה צללתי לתוך הנושא הזה של פריון, קצת כמו איזה המשך טבעי להרבה שנים של עיסוק במיניות נשית, ביחסי נשים, ביחסי נשים ואימהות, כל מיני נושאים שעסקתי בהם ככה הרבה בעבר. ובאמת, בעקבות זה שבעצמי עברתי תהליכי טיפולי פוריות, אז פגשתי את הקושי שנשים עוברות שם, את ההתלבטויות, את הפחדים, את הבדידות לפעמים, את האתגרים, את התסכולים, את הציפיות והאכזבות, את הרכבת הרים הזאת, שהיא מה שקורה לנשים כשהנושא הזה של הגשמת אימהות לא בא להם בקלות, ויש רבות כאלה, זה מאוד מאוד נפוץ, ככל שגם הגיל עולה, אז זה נהיה מאתגר יותר, ובאמת החלטתי שזה ככה הדבר שאני רוצה כרגע להציע כחלק מהתמיכה שאני מעניקה. אני עושה את זה גם באופן פרטי בקליניקה וגם בקבוצות. עכשיו בעצם מתקיימת הקבוצה השנייה של תפילת הרחם, שהיא בזום, והיא קבוצת רכבת. זה אומר שהיא נפתחה, ואחת לחודש, בתחילת כל חודש, בעצם במידה ויש מקום, מצטרפות נשים נוספות. אז אנחנו ככה ממש אחרי כמה מפגשים ראשונים, ובינתיים יש קבוצה אינטימית ומרגשת, אבל כן כמה מקומות פנויים עדיין. אז הקבוצה בעצם נועדה לעזור להכין את הגוף, את הנפש, את הגוף המנטלי, את הגוף הרוחני, אם תרצו, לכניסה להיריון. מתוך הבנה שכניסה להיריון זה לא משהו שאנחנו רק עושות, אלא זה מצב הווייתי של הגוף, האפשרות להיקלט להיריון. והרבה פעמים בתוך הגופים שלנו יושבים כל מיני דברים, חסמים, אמונות מגבילות, טראומות, פחדים, דברים שירשנו, דברים ששמענו, דברים שקרו לנו, שאולי אנחנו מודעות עליהם יותר ואולי פחות. ויש משהו, קודם כל במעגל עצמו, שהוא מאוד מאוד תומך ומרפא, אבל גם זה לא סתם קבוצת שיתוף. אנחנו עוסקות בתרפיה, אני עושה תוך כדי המפגשים, עבודה עם כל מיני כלים שבעצם עוזרים לאתר את החסמים, הפחדים, האמונות המגבילות, הדברים שקיבלנו ויושבים לנו במערכת, ולשחרר אותם החוצה. האופן שבו אני עובדת, אני פסיכותרפיסטית גופנית, אז הכלים הם מעולם הגוף נפש, אז יכולה להיות עבודה עם מדיטציה, עם דמיון מודרך, עם כתיבה, עם תנועה, עם מגע בגוף. חלק מהכלים אנחנו עובדות בעיקר במפגשים, וגם יש תרגולים והזמנות שאני נותנת לזה, אני קוראת לזה שעשועי בית, בין מפגש למפגש, וזה הזמנות ממש כמו השתתפות בקבוצה, גם תרגולים בבית, כל אחת בוחרת מה מתאים לה, מה נכון לה, מה לעשות, כמה לשתף, איך להשתתף. חוץ ממני, שאני מנחה את הקבוצה, אז יש תכנון שבמהלך הקבוצה גם תגענה מנחות אורחות. זה יהיה בשלב קצת יותר מתקדם של הקבוצה, אבל גם מגיעות קולגות, נשים מדהימות, שעוסקות בפריון, בהיריון, בכל מיני אופנים, שגם הן יגיעו למפגשים. ומכיוון שכל אחת בעצם נכנסת למעגל הזה ממקום אחר, במצב אחר, אז רציתי גם לאפשר שזה יהיה לתקופה שונה. כלומר, אין בעצם התחייבות למעגל, נרשמות לחודש, ואז לחודש שלאחר מכן, ואז לחודש שלאחר מכן, וזה מאפשר לכל אחת לבחור
כמה זמן היא צריכה להיות במעגל. אז ההמלצה שלי כמובן לעבור תהליך, כלומר לפחות את החודשיים, 3, אבל כמובן שאם את מגלה שאת בהיריון ואת לא זקוקה למעגל יותר, אז את יכולה לעזוב. אם את מרגישה שהמעגל לא מתאים לך, אז את יכולה לעזוב. וגם המעגל בעצם גם מאפשר תמיכה בתחילת הריון, אז מי שנכנסת להיריון ורוצה להישאר בחודשים האלה, הראשונים של ההיריון, שזה עוד חודשים רגישים, ואנחנו יודעות שהרבה פעמים קורות שם הפלות טבעיות או כל מיני דברים אחרים, מי שמרגישה שבחודשים הראשונים של ההיריון היא עדיין זקוקה לתמיכה של המעגל, יכולה להישאר גם אחרי כניסה להיריון. וגם זה כמובן חלק מהתהליך, כי תוך כדי שאנחנו מנסות יחד להיכנס כל אחת להגשמה של האימהות שלה, אז כמובן שאם מי שנכנסת להיריון ומבשרת את זה לקבוצה, אז גם זה יכול להפעיל כל מיני דברים, ואנחנו עובדות גם עם זה. כמו שגם הכניסה והיציאה מהקבוצה יכולה לעורר כל מיני תחושות אצל כל אחת, והחומרים האלה זה חלק ממה שאנחנו עובדות איתם, כי זה בעצם מפגיש כל אחת עם האתגרים שלה. וחשוב לי להגיד שהאתגרים בקבוצה הם שונים, יש נשים שעוד חוששות ומתלבטות על האימהות, יש נשים שכבר נמצאות הרבה זמן בתהליך ובניסיונות, יש כאלה שמנסות טבעי, יש כאלה שבטיפולים, יש מי שיש לה זוגיות, יש מי שהיא יחידנית, יש מי שעושה עם זוגיות עם אישה או בהורות משותפת, יש כל מיני. אז כל אחת יש לה מקום שם, כולן מוזמנות ואנחנו מחזיקות את הכל ביחד, כשבאמת ההחזקה של המעגל היא חלק משמעותי מהתמיכה וגם העדות, כי אני מוצאת שהרבה פעמים נשים מתביישות כאילו משהו בי פגום, כאילו משהו בי לא בסדר. ישראל היא גם כזאת מדינה בהקשר הזה מסורתית וגם לחוצת ילדים, זאת אומרת אנחנו מאוד מרימים גבה, אנחנו לא באירופה פה, כשנשים בגיל ככה חוצות את האמצע ה-30 ועוד לא העמידו צאצאים, כן, אנשים בישראל מרגישים שיש להם זכות להגיד משהו, זכות לבקר, הגינקולוג, הדודה, אפילו איזו אישה ברחוב, לפעמים יש לה מה להגיד, אז וזה יוצר חוויה של לשמור את זה לעצמנו, כי זה לא נעים האמירות שם בחוץ. והמעגל בא לתת משהו אחר, קודם כל מקום לא שיפוטי ומכיל ומקבל, וגם מקום שבו את יכולה לשתף ולא לקבל את התגובות האלה, ולא להרגיש פגומה, ולא להרגיש לא בסדר, ולא להרגיש שמשהו בך לא נשי או לא עובד, או שאת לא משהו. והמקום הזה של כן למצוא מרחב שאת יכולה להביא את עצמך ואת האתגרים ואת הפחדים ואת הציפיות ואת האכזבות, אני מוצאת שזה מאוד משמעותי. אני לא יכולה להיכנס לפרטים על משתתפות, אבל אני כן יכולה להגיד שלא עברו חודשיים מאז סוף הקבוצה הקודמת, ומרבית הקבוצה הייתה בהיריון. חלק תוך כדי, חלק מיד אחרי, חלק אחרי עוד איזה חודש, אבל רוב הקבוצה בהיריון. זה מאוד משמח אותי. לגבי ההשתתפות בקבוצה, אז אני אניח פה קצת את הכללים של הקבוצה, כי בעצם מי שתצטרף בתחילת החודש הבא, מצטרפת לקבוצה שכבר קיימת, ולקבוצה יש איזשהו הסכם. אז אני רוצה להגיד מהו, כדי שכל מי שרוצה להצטרף תדע למה היא מצטרפת, ובעצם אם היא נרשמת אז היא בעצם אומרת שהיא מסכימה לכללים האלה. והכללים האלה קודם כל אומרים אחריות אישית. כל אחת אחראית לשלומה הבריאותי, הפיזי, הנפשי, וגם לכמה היא משתתפת ומה היא מביאה. כמובן שהזמנה היא תמיד שכולם ישתתפו, אבל כל אחת בוחרת, וזה למצוא את המקום המדויק הזה, בין מצד אחד להתמסר לתהליך ולקחת חלק, לבין זה שמן הסתם לא כל דבר שאני אציע ולא כל הזמנה ולא בכל רגע בא לך להגיד או להשתתף, וכל אחת בוחרת מה מתאים לה. המרחב הוא מרחב של אי שיפוטיות, ואנחנו אולי בראש שלנו לפעמים נחשוב כל מיני דברים, אבל אנחנו נביא ונשתף ונציע רק תגובות לאחרות שהן תגובות אמפתיות. זה לא תגובת המלצות, אנחנו לא נתחיל להגיד כדאי ללכת לרופא הזה או תנסי את התרופת סבתא, היא בעיקר רוב הזמן כשמשתפות השאר בהקשבה, בדרך כלל אני מגיבה לדברים, ולפעמים גם כן פותחות דיון, אבל גם כשפותחות דיון אז בודקות אם מתאים למי שאני פונה אליה לשמוע את הדברים שיש לי להגיד לה. כמובן שיש סודיות בקבוצה, אנחנו לא מגלות מי בקבוצה, מי שיתפה,
אם אנחנו פוגשות מישהי מחוץ לקבוצה, אנחנו לא נגיד, כן, היא בקבוצה שאיתי באנשים שמנסות להיכנס להיריון. אפשר לשתף על החוויה שלכן, אפשר לשתף על דברים שאני אמרתי, אבל אנחנו שומעות על הפרטיות של כל אחת. ובאמת, אנחנו מנסות לייצר כמה שיותר מרחב בטוח, כדי שכל אחת תוכל להביא את עצמה במלאות, את העצב, את הבכי, את החגיגות, את האכזבות, את הכל, הכל מוזמן. אנחנו רוצות מצד אחד לכבד, ומצד שני לא ללכת על קצות האצבעות. כל אחת באמת מוזמנת להביא את עצמה, וכל הרגשות מוזמנים. ברמה הפרקטית, המפגשים הם בימי ראשון, בין 9 ל-10:30, כל יום ראשון, אלא אם כן יש תזוזות, חגים וכאלה, אבל בגדול כל יום ראשון, 9:30, ואנחנו שומרות על הזמנים, אנחנו מתחילות בזמן, כולם מגיעות בזמן, אם לא יכולות אז מעדכנות בקבוצת וואטסאפ שיש איחור, ואני מסיימת בזמן. אני זמינה לכן בין מפגשים, אם יש איזה משהו שקרה, ובהמשך גם הקבוצת וואטסאפ תאפשר ככה לשתף גם במהלך השבוע, כרגע היא קבוצה שהיא בעיקר לעדכונים טכניים. כמו שאמרתי, זו קבוצת רכבת, יש כניסות ויציאות, אבל זה לא שכל הזמן נשים מתחלפות, יש גרעין קבוע, ומי שמסיימת תהליך מסיימת, וכשיש מקום אז נכנסות בתחילת חודש. כמו שאמרתי, יש גם אפשרות שיגיעו מנחות אורחות, וגם מה שנקרא שעשועי בית, שככה אני מצרפת משבוע לשבוע עוד תרגולים, ומי שתצטרף, אז אני אספר לה מה התרגולים שכבר עושות כרגע בבית. וגם, כמו שכבר אמרתי, יש גם הזמנה להישאר גם אחרי כניסה להיריון. מה עוד אני אגיד? אז באמת בשביל להירשם צריך לעשות שיחה קצרה איתי בטלפון או בזום, אחרי שמילאת את כל הפרטים, וההרשמה היא באמצעות תשלום בפייבוקס. התשלום פר חודש הוא 650 שקלים שצריך להעביר לפני תחילת החודש. במידה ורוצות לסיים בסוף החודש צריך לעדכן לפני המפגש האחרון של אותו חודש, כדי שנעשה עבורך איזושהי פרדונת בקבוצה. אחרת אני יודעת שכל מי שלא נפרדה בעצם ממשיכה לחודש נוסף. וממש ככה עכשיו לכבוד ראש השנה, כמין הצהרה כזאת, השנה אני רוצה להיכנס להיריון, אז אני גם עושה הנחה למי שנרשמת מעכשיו ועד כניסת החג. אז ההרשמה המוקדמת היא 500 שקלים לחודש הראשון, הנכונת, כי גם ככה המחיר הוא באמת ככה סמלי ביחס לזה שמדובר בקבוצה חודשית. זהו, אני עכשיו אתן גם אפשרות לשאול שאלות, ומי שרוצה לדבר איתי אחר כך מוזמנת לשלוח לי הודעה בוואטסאפ ולתאם איתי. אז אני בינתיים סוגרת את ההקלטה, מאוד מוזמנת להיות איתי בקשר. תודה רבה, שיהיה ערב טוב, או אם עכשיו בוקר או צהריים אצלך, אז יום טוב, להתראות בינתיים.